אז מה ככה יקרים, וברוכים הבאים לסרטון ראשון שלי ושל נאווה. רק אני או שאתה יותר גבוה מאוד? הרבה יותר. שים מצב קשה, אני פרו, שים מצב קשה. אנחנו פרואים. שים מצב קשה, יאללה. סבבה. הארד. טוב חברים, תהיו מוכנים לסרט. אנחנו כרגע במשחק Land or Die. משחק הזה זה משחק על מטוס. צריך להגיע למטרה בלי שאף אחד ימות. יאללה. כמה זמן זה לוקח? כמה זמן? למה? אתה כבר עצבני? תרגע, חמוד. אז כמו שאתם רואים, יש לנו פה כמה אנשים בפרנויה, כפי שאתם רואים. כמו שאתם רואים, אנחנו בסימולציה טיסה, צריך להחליט את ה... תקשיב, אני טיס פה אנשים, כולם פה בפרנויה. אוי, טוב, צופים יקרים, תהיו מוכנים לפרחות שלי. מזכיר, אל תניחו את הוולד. לא מאמין. מה הבעיות שלהם? למה? תקשיבו, במשחק זה עלול להכיל עצבים, מכות, אף מוות. תהיו מוכנים. וואו, אנחנו מגיעים עוד כל כך קצת זמן. לא יודע מה, אם אנחנו נצליח את המצב הזה, נעשה המצב עוד יותר קשה. אתם רוצים מצב עוד יותר? יאללה. אבל עדיין. 600 מטר. 600 מטר? מה בהם 600 מטר? צופים, בשלב הבא נעשה לכם 600 מטר טיסה. קודם צריך לעבור את המצב בארד, ואז נעשה מצב עוד יותר קשה. רגע, אני קונה את ה... מה זה ששירותים? לא אכפת שהשם של הכלב שלך זה פטריק! המורה, אני יכול להגיד משהו בצרפתית? כן, תגיד משהו. אוי לא, טייס אוטומטי! אני מתגן פה טייס אוטומטי! תודה רבה. המורה, אני יכול להגיד עוד פעם משהו בצרפתית? בפרנד? כן, תגיד משהו בצרפתית. ودخل فرنش دابا بلبل اسكت خرا. ברוך הבא נאווה, אלה הפרנואיד שלי. אנשים פרנואיים. צופים, תקשיבו, זה עלול להכיל צרחות. אני מודיע לכם, אני הצרכן שלנו. אוי לא, מה נראה אש? אש, אין אש. עכשיו כאילו לא היה אש. סליחה נאבי. זכרו, אתם לא ראיתם את זה קרה, לא היה אש, אתם שומעים? כל האנשים פה, לא היה אש. אין סיבה לפניקה. תראו להשתכר לפי העבודה שלי. אין, לא היה כלום, לא היה אש, לא היה כלום. אני ארוג אותך. למה שתהרוג אותי? זה לא טוב, נאווה. חברים, אני הקפיטל שלכם. זה טיסה לניס בצרפת, אז אנה מודים. רציתי להגיד שאתה חתיכת פרנויות ואתם... מה זה אתם תינוקות? בתקופתי אם הייתם מתנהגים ככה אוקיי, חברים, הטייס שלכם הולך להגיד לך Let me take you to the...
אוקיי. אימא'לה, אימא'לה, אימא'לה. אימא'לה. אוקיי, יש בעיה בזה. בואי נקם. למה הכל שלי נשמע ככה? This in-flight entertainment is kinda mid. שום דבר לא מנצח אותי. דייל מקום ראשון. כל העולם. טוב, ladies and gentlemen. הקול שלי עכשיו נשמע טוב? אל תקי. About myself until now. One time they found a screw in my nose. My mom says that too much shaking's bad for my asthma. וואו, נבי זה יותר מדי קל, אתה יודע? My dog's dead. Salute. You think I'm a fedora kind of person? Chips hat, my lady. אוי, תקשיבו, נוסעים חייזרים. חיידרים! We out yet? אוי לא. הם משחקים איתנו. לך נזור שנשבוך את הגוף. טוב, חשמל עם חושמל! אימא'לה! פאק, אנחנו על 14,000 מטר עד. לא אדירה, ליפול. אתה יודע, אולי פשוט תיפול, אולי פשוט תכוון את עצמך ללמטה, ככה זה יותר קל. ושירו, עכשיו תלך עד למטה, תלך למטה, ממש למטה. יפה. אוי לא, יש פה אנשים בסטרס. הם הולכים למות, הם הולכים להרביץ לי. תמות. אדיר, דקה תחליף אותי. אני לא יכול להחליף אותך. דקה תחליף אותי, אדיר. בסדר. תדאג להם. תקשיב טוב. עשיתי את עבודתי, קום. בסדר, כך. אוי לא. הצילו, הם פה מתים. קח את זה. חיה. לא אכפת יש לה פאניקה, אתה רוצה כריך? קח כריך. אתה שירותים? קח שירותים. יאללה, לכו, יאללה. כמה כסף אנחנו מקבלים מזה? אם אני אקבל את זה פחות מ-20,000 על האנשים האלה, אני אתעצבן בטירוף. אל תצרח. 2, 1. זה נוחת? אני שמח על נווה. ראיתם? חיטה חלקה! לא רק עושים חיטות חלקות, אני אפילו לא יודעת אני חיטה קשה כבר. כמה כסף קיבלנו על זה? 500-600 דולרים, אתם רואים? ככה עושים טיסה טובה. עכשיו הצלחנו. כפי שהבטחתי, אני עכשיו הולך לעשות את הכי קשה. מצב ממש קשה. יאללה, אדיר, בוא נתחיל. איפה? תכנס אליי, אחים. מה המצב הכי קשה? אקסטרומל. שים טוב. זהו, חברים יקרים. זה עלול להכיל צרחות, מכות, אף מוות. אתה יודע? לא מספיק קשה. הקודם לא מספיק קשה. אין סיכוי שזה כל כך קשה. פעם. אדיר, אולי תטוס אתה? אוקיי, אולי באמת אני אטוס. לא, בעצם אני אטוס. אדיר, אני רוצה להביא לך מתנה. רגע, אני עדיין בטעינה.
מה המתנה? אתה מזמין כמה דברים? רגע, תקשיבו בפאניקה. הכמות אוכל שצריך להזמין. הזמנתי גם הרבה מכבש ומתקנים ושירותים. יש לי גם מצב קשה. הנה, תודה. ראית? אמרתי לך. זה צריך שירותים ואש. מטף כיבוי אחד, עוצר אש אחת. עכשיו בוא נחכה עד שכל הזמנות יגיעו ואז אני אצא, כי אני לא יכולה לעזוב את הפעונות האלה בשנייה. Hey, do you got any games on your phone? ידעתי, איך ידעתי? ידעתי שהוא יקרה. או לא. פרנויות על 10. לא. הוא אחד מת! הוא מת, לא! בוא נחיה אותו. לא! בן אדם שואלש תקוע מתוך השירותים. Can I get a snack? My tumbly's a little wobbly. מתנה שהזמנתי לך. תודה רבה על המתנה. איפה היא? האמת, לקחתי אותה כבר. אם מישהו עושה לך משהו, אני לא צריך לתת לו שקט תראי אחד מכות! מה אתה משהו? הנה, אתה חי? טוב, טוב שאתה חי. כולם פה? נאווה, פשוט, שמור על המטוס, אני בסדר פה. אין יותר אוכל גם. נאווה, טס אוטומטי, יש לו בעיה. אין אוכל. איפה האוכל? נאווה, לא הזמנת אוכל? לא, איפה מתנה שהבאתי לך? אני יודעת. יש לי החייאה, כן, אני יודע שיש לי החייאה. יש לי החייאה והדבר הזה שמרביץ, כן. נתן לי מכות. תביא לי את זה, דקה תחליף אותי. אדוני, תחליף אותי. לא, אתה יודע כמה כסף הם שווים? פה. חייב להחליט אותם. I'm not ready. I'm too young. לא יכול להחליט אותו, הנה. יופי. איפה כל האנשים? מה? אוקיי, אני מוותר, הם פרנו? איך? קונה עוד מדקיט. אחד מת כבר. שיחנק שם, מה אכפת לי שהוא מת? עוד אחד מת. ואיפה יש מסתכל לעזוב? אוקיי, מה קורה? היי, נפלתי! ראית על מה אני מדבר? חבבה. אולי ננסה הפעם עוד פעם. די, הרגע תתת לה, כפתור חופש. תגיד, רוצה לנסות עוד פעם? כן. לא, לא. כמה כסף אנחנו מקבלים את זה אבל? טוב, צופים יקרים, מה ששמעתם פה הרגע מומלץ לא להיות בקרב הורים. הלו! חייב להזמין עוד אש. עוד דבר כדי שנגיד אש. נכון. היית קום מתחת לכיסא. הוא מת, נאווה. צופים יקרים, לא ידע.
אין מק. צופים יקרים, לא לשאול שאלות, אנחנו מתרסקים. לא, אנחנו לא. צופים יקרים, מה עוד פעם, שראיתם. עוד פעם. עד שאנחנו נצליח את זה, קדימה. הפעם צופים אני יקרים. אהיה אקסטרה זהיר. אבל כמות צופים יקרים. כסף. צופים יקרים, מה ששמעתם בקטעים האחרונים, לא להיות בקרב אירועים. ממליץ. אבל כמות הכסף! כמות הכסף! היא החתיכת ענקיסטית! אוקיי, איפה אני אתה? ידה למעלה של המטוס. למה ציפינו? ברוך הבא, כולם פרנואים. הנה אח של חברנו הטוב ראובני. טוב, דבר ראשון, נזמין טונות של אוכל. בואי נתקדם את זה, קניתי. יא ג'מאל. אלו חבבתי יא ג'מאל ג'מאל. ג'דען. זהו, תקשיבו, אני מחבל. רוצים לראות קטע של מחבל? אללה אכבר. מאיפה תקעת השירותים? למה כולם פה היום? This isn't first class. לא יודע, מחלקה ראשונה, כי את לא יכולה לשלם במחלקה ראשונה. נאווה, מטוס, שהמטוס לא יהיה סועה 550. לא, זה באיגוד המחבלים. להתלסק! מה זה נהיה? אביב, שבת. אוי לא, אין לי מקום לשים כריך עכשיו. שמן. תאכל יא שמן. תאכל. ככה עושים את זה. אל תלמדו ממני. אני חייב לתקן כמה שיותר דברים בשביל שאני אוכל לבזבז את הדבר הזה. יאללה. לך תקשיב. Some things in life they just don't see. Stop shaking. I'm אימא'לה, כמה כסף אני מקבל מלהכיל אותם. 25, אני אשאיר, נאווה, הדבר הזה מסתובב 350. להציל אותנו הרגע ממטוס זה, אל תלמדו בבית. וכל מי שרוצה לשחק במשחק הזה, קוראים לו לנדור דאגיה. אוקיי. אימא'לה, כולם פה פרנואים. מה אתה מוציא? נותן לי פה מכות. תאכיל אותו, תן לי בוקסים, תראה לו מה זה. ככה היו עושים אצלנו ברוסיה, מפוצצים אותו בצד מפרפרים אותו. עוד שתי חלונות שבורים? איפה המכוער הזה? תאכיל את כולם. נותן לי מכות. מי הוא בכלל? הפוש של האמא שלו. I think I forgot my carry-on bag. יש, עכשיו הולך להיות לי עוד מקום בגלל שאני מתקן את זה. עדיין אין לי עוד מקום. יפה. אין. כולם פה רוצים להרוג אותי. מי? איפה המזרקים? קרס, תקן טוב. אתה מבין על מה אני מדבר? שאין לך מקום, המשחק הזה יהיה פי 15 יותר קשה. אל תלמדו בבית. ממליץ, תשיגו כסף, תהיו חזקים. אל תהיו כמוהם. Oh no. תאכל I think I חתיכת forgot my שמן carry-on מכוער. bag. תכניס לפה מגעיל שלך. יאללה. בבקן. Hey, could I switch seats with someone? You should see how far I can hawk through a mouse spit. כמות האורך של הטיסה הזאתי, אני לא יודע איך להסביר את זה. Hey. זה כמו אוי לא! עכשיו יש אנשים על אש! אוי בי. תכירו צופים, יש הרגש.
בקרוב הולך להיות פה צרחות איומות. אנחנו עומדים על 114. למה תעלש? למה תעלש? אשמתך שתעלש, אתה יודע? צופים, אנא, אין לנו מספיק אוכל לחשוב. שתי איכשהו מתו. עוד פעם חלום שבור. אדיר, אין חמצן. בסדר, רוצה להזכיר לי? תעזור לי. עוד אוקיי. אחד מת. אני לא יכול את זה. תאכל. טוב? אדיר, הוא היחיד שחי מת. אצלנו. אדיר, אין חמצן. פתאום מסכות. איפה? חלום הזה. צופים, איפה אותי? צופים, לא ללמוד ממנו. אוי, לא, אין לנו כוחות, נווה! מה? אין לנו לקוחות. תקשיב. אוי, הולכים לפטר אותנו אחרי הטיסה הזאת? אבל מה אתם כרגע... אומרים? יכול להתרחק? להפית אותו? יכול להפית אותו? הפייתי אותו! בשנייה האחרונה! אדיר, בוא, אתה משקיע. בוא, אתה הולך להשקיע. אדיר, עזוב. אדיר, אנחנו בגובה חזק, אז אל תדאג. כן, אני חייב פה את אליאב. חייב פה עוד מישהו שיעזור לי. Secure your mask first before helping others. אני חייב ללכת את עצמי. אדיר, אין דלק. יש שם פה דלק גדול. אנחנו מגיעים את זה, אבל לפחות אנחנו עדיין חיים, תגיד תודה לזה. Cabin fire detected. תתדלק בראש שלך. Please wear your seatbelt. אוקיי, נצח. חשבתי לתדלק. תודה. אין חמצן. תזכיר לי. זה הלקוח היחיד שלנו מת. אין בעיה עם החמצן, הכל טוב. אדיר, אוטופיילוט. זה הכי חשוב. כן. Oxygen mask deployed. אוקיי, אנחנו עדיין עשירים. First before helping others. מחר... יאי. ממה אתה נשרף? אתה נשרף. במה אני נשרף? אוי, אין לי עכשיו תקן, אין לי כלום. יש לנו רק כמה כריכים. זה בסדר, יש לנו רק לקוח אחד. טיסה פרטית. לא לשאול. מה? צופים לא. יקרים, מה קרה? אני לא יכול. זהו, סרטון נגמר כולם, ביי. סרטון נגמר, הסוף, ביי. סלאם, אין לי כוח למשחק הזה. המשחק הזה יותר מדי קשה. אם יש לכם יאללה, שיטות, ביי. תגידו לי. ביי. יאללה, צופים יקרים.